בעזרת השם יתברך, נראה מענייני הפרשה שיהיה חודש טוב ומבורך, ויהיה החודש הזה סוף הקץ לכל צרותינו, תחילה בראש לפדיון נפשנו. צרות טובות, כן. ובאמת, אני פותח מה שלימד אותנו הגאון רב חיים פלאג'י זצ"ל בספר מועד לכל חי. שם הוא כותב את כל ההלכות לפי חודשי השנה, תשרי, חשוון וכולי, ובכל חודש הוא מביא מה מהותו של החודש, מה עניינו ובמה אנחנו צריכים להשתדל ולהתאמץ ולהתחזק. אומר שחודש שבט הוא בחינת מידתו של אהרון הוד. זה המידה של אהרון אבינו, אהרון הכהן. ולכן צריך בחודש הזה להתאמץ יותר במידתו של אהרון. מה היה אהרון? כמו שאומר התנא, אוהב שלום ורודף שלום ומקרב את ישראל לאביהם שבשמיים, משים שלום בין אדם לאשתו, בין אדם לחברו וכו'. אז המידה של החודש הזה, חודש שבט, שהיא להתאמץ בדבר הזה יותר, להיות אוהב שלום ורודף שלום ומשים שלום בין אדם לחברו ובין איש לאשתו. אשרה ואשרה חלקו למי שיש לו חלק ונחלה בדבר הזה, שיודע להשלים, לפשר בין בני אדם. לפעמים יש איזה ויכוח בין שני בני אדם, וכל אחד מרגיש שהוא הצודק, ורק הוא האמיתי וכו' וכו'. לא יכול לראות שאולי השני צודק, אבל יש אדם שלישי שהוא יכול לבוא ולפייס אותם ולהרגיע אותם, ולהראות עוד צדדים. אתה רואה ככה, אבל יש עוד צדדים. אדם שומע את זה לאט לאט, הוא אומר, טוב, אז לא, אני לא הכי צודק בדבר. ממילא מוותרים, ממילא נהיה שלום, דבר גדול. נושאים שלום בין אדם לחברו ובין איש לאשתו. בחודש הזה ייזהר בזה יותר מכל חודשי השנה. תמיד צריך להיות זה, אוהב שלום, עודף שלום, המידה הזו. אבל עכשיו בזמנים שלנו, בחודש הזה, אומר הרב, כיוון שהחודש הזה הוא המקביל לאהרון, מידתו של אהרון, וזה היה מידתו של אהרון. איש שלום, רודף שלום, רודף, אוהב שלום, וכמו שהמדרש מספר, וגם בגמרות, איך היה בא, איך היה מפייס אחד השני, אומר פלוני שואל עליך, פלוני מתחרט מה שעשה, אומר ככה, אז גם אני מתחרט, והיה עושה שלום וכולי, ידוע. ואמרו רמז, שאמרו הקדמונים, חודש בת, ראשי תיבות, שלום, ברכה, טובה. ראשי תיבות שבט. ויש אומרים גם כן שנתבשר בשורות טובות. גם זה חודש שבט והכל אמת. אז אומר, אתה רואה למה דווקא הרמז הזה, שלום, ברכה טובה? כי כשיש שלום, יש ברכה. לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה כמו השלום. כולם יודעים את זה. וכשאדם באמת משתדל במידה הזו, בקניין של המידה הזו, אשרה ואשרה חלקו. ומישהו איש שלום, מובטח לו שיהיה לו ברכה ויהיה לו טובה. כי מהמידה הזו שום דבר לא מתגלגל. כשאדם איש שלום, מוותר, מפייס את השני, אפילו שנראה לו שהצדק איתו, אבל אף על פי כן, מוותר וכולי, שלום, ברכה, טובה, וזה ראשי תיבות שבט. ועוד, אומר הרב, יש עניין גדול, כיוון שזה מידתו של אהרון, מידתו של הוד, ויזהר ביותר לכבד לומדי התורה, תמיד צריך. על הדבר הזה, אוי ואבוי, על מעבדה הארץ, עוזון ותורתי, אחד הפירושים הוא, כמו שאומר רבנו הרמב״ם, נביא אותו בשיטה מקובצת במסכת מציאה בדף פה"ה, מה זה? על עזבה מתורתי, אמרה הגמרא שלא ברכו בתורה תחילה. אז יש מפרשים, כמו שהר"ן מביא שם בנדרים, שהכוונה שלא ברכו ברכת התורה. אבל הרמב״ם אומר ביאור חדש מופלא מאוד, הביא אותו בשיטה מקובצת על מסכת מציאה, שלא ברכו בתורה, תורה פירושו תלמיד חכם. התלמיד חכם נקרא תורה. בגמרא בזבחים יש ויכוח בין שני אמוראים, חכמי התלמוד, ואחד מקשה על השני וצועק, תורה, תורה, אורייתא, אורייתא, אימרי ודיכרי, החלפלך, פירוש. איך אתה מחליף בין כבש לבין איל? כבש הוא בן שנה, איל הוא בן שנתיים. אז אומר, אתה מחליף בין כבש לאיל, אנחנו לא דיברנו על זה, אז איך הוא קורא לו? תורה, תורה. למה? כי התלמיד חכם נקרא תורה. רבנו המאירי מפרש במסכת אבות,
כל המכבד את התורה, גופו מכובד על הבריות. מה זה מכבד את התורה? מכבד את התורה, הנה, אתה רואה, נשק אותו, עזק וברוך. לא בזה יוצאים מדי חווה, נכון? זה דבר גדול. אומר רבנו המאירי, מכבד את התורה, פירושו, מכבד תלמידי חכמים שהם נקראים תורה. אז החודש הזה צריך להתאמץ וליותר בדבר הזה מדתו של אהרון. והתחלתי לומר שהרמב״ם אומר ביאור פלאי בגמרא, מה זה השולות בחו בתורה תחילה. אומר, מעיקר הדין, מי מברך ראשון, מי היה צריך לברך ראשון כשעולים לתורה? תלמיד חכם. רק אומר את הגמרא במסכת גיטין, כדי שלא יהיו ויכוחים וקטטות, עטו לאנצו, יהיה קטטות מריבות, אמרו שאפילו כהן שהוא לא תלמיד חכם בגדר עם הארץ, גם הוא יברך בתחילה. ככה שיש שלום, שלא יהיה קטטות, תגיד, אני כהן, אני בנו של כהן, את הסבא שלך פדיתי וכו' וכו' וכו', אתה מבין, יש לו הרבה זכויות. אז כדי שלא יהיה את המחלוקות האלה, אמרו, תוותר, יעלה הכהן, אפילו אם הוא לא כמו התלמיד חכם. אבל מעיקר הדין, מי עולה ראשון? כך אומרת הגמרא בגיטין, היה צריך לברך תלמידי חכמים, שהוא יברך בתחילה. אומר הרמב״ם, פה היה הקלקול של אותו דור, על מה עבדה הארץ. שלא ידעו לכבד תלמידי חכמים, הראשון שהיה צריך לברך לפני התקנה שהיא לא עולה קטטות, התלמיד חכם, שלא ברכו בתורה תחילה, פירושו שלא נתנו לתלמיד חכם לברך בתחילה. היה חסר להם בהערכה, בכבוד, במעלה של התלמיד חכם. כמו שנראה בהמשך, כמה רב גוברי ונפיש עלי נביאים דברי אורחיים הקדוש כמנהגנו. אז זה מה ששלא ברכו בתורה תחילה, שהיה חסר להם בהכרה, בידיעה הזו הנוראה, בלי תלמיד חכם, אוי ואבוי. מי שמעמיד את העולם זה הבן תורה שיושב עמל בתורה, תלמידי חכמים, הם המרבים שלום בעולם. ולכן כשלא כיבדו את התורה, על מה עבדה הארץ, על שלא ברכו בתורה תחילה, כך הוא לומד. שהכוונה, כך אומר הרמב״ם, שלא ברכו, נתנו לתלמיד חכם לברך ראשון. אמרו, לא צריך, יש לפניו. אז היה כאן זלזול, היה כאן חיסרון בכבוד התורה, וקרה מה שקרה. כבוד תורה חמור מאוד מאוד. הגמרא אומרת במסכת מגילה בדף ג' על עמוד ב', כבוד תורה כאמרי, שאני כבוד תורה. כבוד תורה זה כללים גדולים. אומר רבנו יונה, במקום שאין כבוד תורה, גם תורה לא יהיה. אם לא יודעים לכבד את התורה, אז בסוף גם את התורה יבזו. זה דברים בדוקים וראינו. לכן אומר הרב, יזהר ביותר תמיד, אבל עכשיו החודש הזה כנגד אהרון, לכבד לומדי תורה ולהחזיק ברכיים כושלות של תמחין דאורייתא, אשרה ואשרי חלקו, אין אדם מעני מן הצדקה כלשון הרמב״ם ויותר מזה. יש מפזר ונוסף עוד. אומרים המפרשים, מה זה? וככה זה גם במדרש. יש מפזר לצדקה ונוסף עוד. מה? איך יכול להיות? אני עכשיו נתן צדקה פה, אתן צדקה פה, יהיה לי עוד יותר מזה? כן. הכללים הרוחניים זה לא לפי הבנת האדם. יש לנו הבטחה. וכך אומרת הגמרא, רואה אדם, הגמרא במסכת גיטין, רואה אדם שנכסם צומצמים. חלילה, פתאום רואה שהעסק לא, אין לו את הרווחים מה שיהיה תמיד. נהיה מצמצום, אז מה יעשה? מה יעשה? אז אדם אומר, דבר ראשון, אני מבטל את כל הרות קבע שנתתי לצדקות, לתלמידי חכמים, לישיבות. אתה רואה מצומצם? בדיוק מה אומרת הגמרא? להפך, רואה אדם שנכסה מצומצמים, יעמוד ויגזוז מהם לצדקה. מה רדיקולי על מה? איך זה יכול להיות? הנכסים שלי מצומצמים. אז עכשיו אני בדיוק ארבה בצדקה, כן. כי הכללים הרוחניים זה לא לפי שכל האדם. שכל האדם אומר, אין לי, נהיה מצומצם, אז אני מבטל. לא. אומרת הגמרא, יוסיף, אדם יש מפזר ונוסף עוד. אומר רש"י, יש מפזר לצדקה, בנוסף עוד, איך? אני לא נותן עצות לשמיים, לא נותן עצות לשמיים. אולי מס הכנסה יחזיר לו את המיסים שגבו, במרכאות, גזלו, אתה מבין? יחזירו לו. הכל פנים, ראינו דברים כאלה, עצות אני לא נותן, בורא עולם משתבח שמו, הוא לא צריך את העצות שלי, יש לו את הדרכים שלו, וכך הבטיח הגמרא, יש מפזר ונוסף עוד, כללים רוחניים. אומר הרב, החודש הזה השתדל להחזיק ברכיים כושלות, להיות עוזר בצדקות, עוזר בתמחין דאורייתא, וגם ימנע רגלו מלרוץ לרעה בחודש הזה בזהירות יותר משאר ימות השנה. יש אחד שתמיד יש לו עניין ככה לחבל ולסכסך, ויש כאלה אנשים כאלה, השם ישמור. מנע רגלך מלרוץ לרעה בחודש הזה, ויזהר שלא להיות הולך רכיל, ודאי זה כך, זה כל השנה, שאדם לא יהיה הולך רכיל. מה זה הולך רכיל? לשון רוחל. קונה מפה ומוכר לשם. בא, אומר לו, אתה יודע מה אמרו עליך? רובן אמר עליך כך, שמעון אמר עליך כך. אמר, ככה? ככה מדברים עליי?
טוב שאמרת, חכה מה שאני אעשה לו סוף, תראה מה שאני אעשה לו. אז מה יצא? עוד ויכוחים וקטטות ומריבות, ואנחנו יודעים מה הסוף של זה. מידתו של אהרון בהיפוך, להיות אוהב שלום ורודף שלום, לעשות שלום, לעשות שלום. זה דבר גדול, עכשיו השעה הלכו, המעלות של זה אין לסוף, אין סוף מה שגמרה אמרה על המעלות של והשכר של אדם של הדברים האלה. זה הכל פנים מה שלימד אותנו הרב חיים פלאג'י זצ"ל, במהות של החודש הזה, במה להתאמץ ולהשתדל. עכשיו נראה מעיני הפרשה כמה נושאים. פרשת השבוע, נראה מה שלמדנו בעניינים של עשרת המכות. ויאמר השם אל משה, בוא אל פרעה, כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו, למען שיתי אותותי אלה בקרבו. פה כתוב דבר נורא. יש מציאות של הכבדתי את ליבו. מה זה? איך ייתכן? כלל גדול לימד אותנו רבנו הרמב״ם, שהבחירה נתונה ביד כל אדם. אדם, כך כותב הרמב״ם בהלכות תשובה, יכול להגיע למדרגות, רמות ונישאות, בצדקות כמשה רבנו. עוד פעם אני מדגיש, במעשים טובים, בנבואה לא. יש לנו מיודגים על עיקרים, שנבואת משה הוא הנביא הגדול מכל הנביאים כולם, ולא יקום כמשה בנבואה. מוסיף הרמב״ם, ואפילו מלך המשיח במהרה יתגלה, כך הוא כותב, בנבואה קרוב למדרגת משה רבנו. אבל כמשה לא קם ולא יקום. זה כלל גדול בתורה. צדקות, בזה אתה יכול להיות במדרגה העליונה. מקיים מצוות, מקיים מעשים טובים, בדקדוק, בהלכה, בכל מכל כל. רשות נתונה לכולם. כמובן, להיות כמשה רבנו בצדקות, גם זה לא מהדברים הקלים, בלשון המעטה. אבל בדבר הזה אפשר. או חלילה, יכול להיות חוטא, אומר הרמב״ם, כמו ירובעם בן נבט. מה הקלקול הגדול שלו? מי שראה בספר מלכים תמיד חוזר ואומר, מה הקלקול? הקלקול הוא החטיא את הרבים. זה החמור שבכל. חמור שבכל. כל פעם שמזכירים את ירובעם, שהחטיא את הרבים, החטיא את הרבים, עביד אותם עבודה זרה וכו' וכו'. נורא נוראות. אדם לעצמו, בסדר, יהיה חשבון, אבל כשהוא גם גורם לאחרים קלקול, שהוא מחטיא את הרבים, אוי ביי. זה לדורי דורות לא נגמר. הוא חטא, ואחר כך יש המשפחה שלו, ואחר כך הילדים וכו' וכו', שם ישמור. להפך, בזיכוי הרבים גם כן, כמו שאומרים כל המפרשים, אדם שזכה לזכות את האחרים, כל הפעולות הטובות שהתגלגלו ויצאו, במשך הדורות, גם כן יהיה לו חלק ונחלה בזה. ואומר חובת הלבבות, אם אדם עמל על עצמו, וטרח, ויגע, והשתדל, והגיע קרוב למדרגת מלאכים. שומע איזה דרגה? כמעט כמו מלאך. אינו דומה למי שנהיה מזכה את הרבים. למה? אפילו שהוא כמו מלאך, אבל הזכויות שלו רק. אבל אחד שפעל, קירב את השני, והביא אותו לבית המדרש, הביא אותו להלכה, הביא אותו לתורה, אז עכשיו מתחיל החשבון, כל פעולה טובה שהוא יעשה, או בנו, או נכדו, וכו' וכו', זה גם כן יש לו חלק ונחלה בדבר, שהרי הוא היה שורש והביא אותו לקיום תורה ומצוות, אז אשרה ואשרה חלקו. אז יש לנו מצד אחד, אדם שהתעלה, תיקן את עצמו, ופעל ועשה, והגיע קרוב למדרגת מלאך, אבל לעומתו אחד שלא היה כל כך בדרגה הזו, אבל הוא מצד שהיה לו זיכוי רבים, אשרה ואשרה חלקו, לא יאומן כי יסופר. והיום בדורנו קל להיות מזכה הרבים. יש הרבה אנשים שיש להם פתיחות מה שנקרא, מעוניינים, אתה לפעמים שומע עובדות, קשה לאדם להאמין, איך זה שהיה רחוק, נורא נוראות, ובסוף אתה רואה אותו התעלה והתקדש ונהיה ממש גברא רבא. היום יש, נפתחו שערים, כבר אמרתי פה, רבנו הסטפלר זצ"ל, וגם רב שלום שפדרון היה חוזר על זה הרבה, אומר, הוא בחן ובדק, בדור שלנו נפתחו שערי סייעתא דשמיא. מהשמיים נותנים, ובעל הבית דיהיב, בעין יפה יהיב. זה כלל גדול בתורה. בורא עולם כשנותן. אני זוכר את הצעקה של רב שלום שפדרון שצעק ואמר, טונות של סייעתא דשמיא יש בשמיים עכשיו.
תבוא תיקח, תבוא תיקח טונות, כך הוא אמר. יש אנשים שלא יודעים אפילו מה זה סייעתא דשמיא, העזר האלוקי. תשאל אחד מהרחוב, אתה רוצה סייעתא דשמיא? מה יגיד לך? מה זה? לא שמעתי מעולם. סייעתא דשמיא, זה נראה לי מילה ממזרח הרחוב, זה בטח זה אוכל חדש מתאילנד, לא? אתה מבין? כך נדמה לו, סייעתא דשמיא. יש היום לכולם, ורואים שאתה בא ורוצה, באשרה ואשר חלקו, להיות מזכה הרבים. יכול להיות מצד אחד, כמו שאמרנו, ירובעם, חלילה, שמחתי את הרבים, מקלקל אותם, נותן להם מידות פסולות, נותן להם דעות פסולות, נורא להיזהר בזה, נורא להיזהר בזה. בזה, אוי ואבוי, זה גם כן, אתה רואה שהחומר הדבר נורא נורא. מצד שני, יכול להיות כמו צדקות, כמו שאמרנו, בלי סוף. אומר הרמב״ם שם, בלכות תשובה, שיש כל מיני עונשים, חלילה. לפעמים בממונו, ממון של האדם נפסד, הוא רואה שלא לא מצליח, עושה עסק הזה, נפסד, עושה עסק הזה, נפסד. והוא לא יודע מה הסיבה. רוב הדין שחושבים שזה תלוי במה? בעין הרע. בעין הרע! עשו לו עין הרע. ואז הוא מחפש סגולות. סגולות? יש מלא סגולות נגד עין הרע. אתה מבין? למשל, לגדל אקווריום. זה מסוגלה גדולה שכל עין הרע יתבטל. אם היה יכול, היה מביא הביתה גם לוויתן. רק לא יכול, אתה מבין? דברים בטלים מבוטלים, לא, זה, לא בזה תליה מילתא, זה תלוי אם בשמיים מסתכלים על הפעולות שלו, לא בן אדם יעשה כך, יעשה כך, יעשה, יתלדג או לא יתלדג, אלא בשמיים מסתכלים על הפעולות שלו. אם הוא באמת אדם ישר, אדם הגון, המסחר שלו ביושר, אז שורה הברכה, אבל אם חלילה עושה כל מיני תחבולות וכל מיני וכו' וכו', אז ממילא מפסיד. סיפרתי פה פעם סיפור נחמד, שהיו שני שותפים, שרצו לפתוח עסק, שני אנשים רצו לעשות בשותפות איזה עסק, והלכו לרב, אמרו כבוד הרב, אנחנו רוצים לפתוח עסק, אני והוא להיות שותפים, ורוצים שהרב יכתוב לנו שטר ברכה, יש דבר כזה, אמר להם בסדר, הוציא דף, הוציא עת, וכתב להם א', ב', ג', ד', אמרו לו רבנו, חשבנו שתכתוב פה איזה שמות הקודש, איזה פסוקים, א', ב', כבר למדנו לפני 50 שנה בכיתה, אנחנו יודעים את זה, מה הרב כתב לנו א', ב', ג', ד', אומר, זה שטר! זה שטר של ברכה, אמרו, אנחנו לא מבינים. מה אמר להם? א', ב', אמונה, ברכה. אם העסק יהיה באמונה, בלי רמאות, אחד אומר, תראה, אני עבדתי יותר מהשני, אז מגיע לי קצת יותר. והשני אומר, גם כן, בסוף אתה רואה מה נהיה. כל הקופה התרקנה. על כל פנים, אמונה, ברכה. גניבה, אדם קצת גונב ככה, אני מגיע לי יותר, אני זה, אני יותר זקן ממנו, מגיע לי יותר. אתה מבין? מה יבוא מיד אחרי זה? דלות. זה שטר אמיתי בכל העניינים. לדעת את הדברים הללו, לדעת את הדברים הללו. כל פנים, אז יש כל מיני חלילה בשמיים עונשים. פעם זה עונש של ממון, עונש בגופו, עונש לזה וכו'. אומר הרמב״ם, יכול להיות עונש חמור ונורא שאין כדוגמתו. אין כדוגמתו. אני הכבדתי את ליבו. כך כתוב פה. כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו. מביא לרעיון. פירוש הדבר שכבר לא יכול לחזור בו. אז לא מובן, אם יש בחירה, אז עכשיו נקלה ממנו הבחירה. הוא הכבדתי את ליבו, מוכן לעשות דברים רעים. אז מה, איך, למה יענישו אותו? איפה הצדק? בשלמה, אם יש בחירה, ואדם בחר בטוב, אשרה, מגיע לו שכר טוב. אם חלילה בחר במקח רע, בחר ברע, אז זה טוב, יקבל את עונשו. אבל אם יש הכבדה, שהוא כבר הכבידו את ליבו, אז מה אחר כך יענישו אותו? מה קריאת ים סוף? מה ידביר אותו? כבר הוא אנוס, כבר הכבידו את ליבו. אומר הרמב״ם, כן, אם אדם חלילה, חלילה, מרבה ברשע, מרבה בפשע, מרבה ברעות, אחד העונשים שניקח ממנו כוח התשובה, והוא נהיה בגדר הכבדתי את ליבו, יהודה זיקה נפשי, מי גרם לכל זה? המעשים המכוערים שלו מקודם. מתי הייתה ההכבדה אצל פרעו? אחרי מכה חמישית. עד אז יכל תמיד לתקן את עצמו, יכל לסדר את הלילה, לחזור בתשובה, לשלוח את עמו, את עם ישראל. לא! ככה בחרת מכה רע לעצמך, היום בנורא. נורא נורא עוד. זה אומר רמב״ם, זה מין עונש כזה. זה שיטת הרמב״ם, לכן מפרש בזה את העניין הזה של הכבדה לב. כמה צריך להיזהר. במעשינו. ואין לך מקום שאדם יכול להרוויח זכויות כמו בית המדרש. אדם מחפש מצוות, אולי
נמצא איזה מצווה של לפעמים. רק ברור, איך שהיה שתזכה לזה, אתה מבין? גם כן מצווה נדירה, בסדר, גם כן מצווה חשובה, דמות חסדים, יפה. אבל פה, אדם בעל השיעור, אדם לומד תורה, יושב בבית, פותח ספר, מה שיפתח, חומש, משנה, גמרא, זוהר, אין נפק מינה, קדוש ברוך הוא את כל חלקי התורה, כל חלקי התורה. ואדם צריך להשתדל לעבור על כל חלקי התורה, לעבור על כל הזמן. ראיתי שרב חיים זה שיחיה, אמר למישהו, לזוהר למדת? אני לא מבין. לא מבין, מה אתה רוצה שאני אקרא זוהר? גמרא, אני מבין, יש רש"י, יש מפרשים, יש רשב"א, תוספות. אני מבין, אבל זוהר, מה אני מבין? פותח שם, אני לא מציע את דבר רגליי. כל זה טעות. כי רבנו חזני, זוהר זה חלקים של מוסר. שאדם יכול להבין, בפרט היום שיש תרגומים וביאורים, ודאי ככה. נכון, יש שם גם חלק סודות התורה וכולי, דברים עמוקים. אבל לפחות שיגרוס, אפילו שיגרוס אותם, זה של אדם לא מבין. כי הכלל בידינו, כמו שהביאו בשם מדרש משלי, מה שאדם למד פה, ואפילו נגיד שהוא שכח משך הזמן, שם בעולם הנצח יזכירו לו. בתנאי שהוא פה הוא למד, אבל אם לא למד, אז מה יזכירו לו? שכח, בסדר, אנוס, נזכיר לו. אבל אם לא למד, לכן הוא אמר, תעבור לפחות פעם אחת לספר הזוהר, בגרסה. ויכול שם, מי שרואה בחוק לישראל, איזה קטעים מביאים מספר הזוהר, מביא לרעיון. רובם ככולם קטעים של מוסר, הן בעסק התורה. אני לא מצאתי ספר שכל כך מלהיב של רבותינו לעניין לימוד התורה, כמו ספר הזוהר. כמעט כל דף, בלי גוזמה, תוכל למצוא שם בשבחי התורה, מעלות התורה, או להפך חלילה. מי שיושב עוסק בתורה, מן דר קריב לאורייתא, קריב לקודשא בריך, כמה חזרנו ללשון הזה, אדם רוצה להתקרב לבורא. אז איך? אז אותו פטי אמר לי שהוא קנה דירה בקומה 17, להיות קרוב לקדוש ברוך הוא. אתה מבין? חזק ברוך. לא זה מביא אותו להיות קרוב לבורא, אלא דף גמרא בפרק משנה ופרק תהילים. זה תורה. מן דר קריב לאורייתא, קריב לקודשא בריך הוא בעדי. ולהפך אומר הזוהר. מאן דרחיק מאורייתא, רחיק מקודשא בריך הוא. ואז זה האסון הכי גדול. למה? כי רחקך יאבד ורחמנא ליצלן. אוי ואבוי. אין לנו רק אלא הארת פנים, מבקשים מהקדוש ברוך הוא, תאיר פניך אלינו. ואז גמרנו, בור פני מלך חיים. לכן צריך האדם להשתדל ולהתאמץ בלימוד, זה הדבר הגדול שלנו. מאוד מאוד בעסק התורה. כבר אמרתי, נפתחו שערי שמיים, נפתחו שערי סייעתא דשמיא לכולם. רואים את זה, אתה יכול לראות במוחש, זה לא סתם דרושה בעלמא. ראינו אנשים שלא היה להם אפילו ידיעת א' ב', ועמלו ויגעו בתוך זמן קצר יחסי נהיו תלמידי חכמים. איך זה? כי היום יש עזרה. זה לא דור כמו שהדורות של פעם, יש הרבה ניסיונות, יש הרבה קשיים, ולפי זה גם כן הקב"ה נותן ומשפיע עלינו. לכן לדעת את זה, היום זה הזמן. ואם יבוא הגואל מרא בימינו אמן, ואז אני, זה כבר מאוחר. מה עשית שלא תשתכח תורה מישראל? השאלה הזו נשאל כולנו. כך אומר המדרש, מה עשית? ישאלו, מה עשית? מה עשיתי? מה עשיתי? באתי לשיעורים, את הבנים שלי חינכתי לתורה, הייתי את המכין דאורייתא, כמו שאומר רב חיים פלאג'י, בפרט בחודש הזה, להיות עוזר לתורה, ויזהר ביותר. לכבד לומדי תורה ולהחזיק ברכיים כושלות, מה שקראנו מקודם. טוב מאוד, יפה, אתה עשית בעבורי, עשית למעני, התאמצת, השתדלת, חיזקת תורה, הלכת לשיעורים, גידלת את הבנים בתורה, טוב מאוד, שב לימיני. אבל אני מתחיל לגמגם ולומר מה עשיתי, מה עשיתי, מה עשיתי, מה עשיתי, אוי ואבוי. אוי ואבוי, וכולנו נשאל, החפץ חיים מביא את המאמר הזה, ישאלו את כולנו, מה עשית כדי שלא תשתכח תורה מישראל? כל אחד יש לו חלק ונחלה בזה וצריך להשפיע בזה. והיום יותר קל, יש הרבה עזרה מן השמיים לדברים הללו. ואז אשרה ואשר חלקו, וניצול מכבדתי את ליבי. כשרואים שאדם עושה לכבוד הבורא יתברך ומשתדל בדבר, אשרה ואשר חלקו, אשרה ואשר חלקו. עכשיו זה הזמן, עכשיו זה הזמן. חפץ חיים כותב באחד המקומות, הבאתי זה בשיעורים שעברו. למה גם כן יש בדור הזה הרבה בעיות? יש בעיות של פרנסה, יש בעיות של שידוכים, זיווגים, כולם, מה נשתנה? למה הדורות שלפנים לא ראינו דברים כאלה? וכהנה וכהנה, מה הביאור? הסביר את זה החפץ חיים בדרך משל. אומר, הסברנו את זה, הזכרנו את זה פה בשיעורים. אומר שהיה סוחר, סוחר באיזו עיירה, והיה מוכר כל מיני סחורות, כל מיני זה, בחנות שלו.
בכל איזה תקופה, חודשיים, שלוש, היה נוסע לעיר הגדולה, ושם נכנס בית מסחר גדול, ומזמין סחורה, מזה, ניקח, והוא משלם חלק במזומן, כמו שנהגים הסוחרים, וחלק, הוא אומר, אני אתן לכם עוד שעה. ככה מקובל קרדיט, מקובל שעושים ככה. טוב? וככה היה באמת. והסיפור מפורסם, כל איזה תקופה, כל כמה חודשים, חצי שנה וכו', בא לבית מסחר הגדול, אומר, תנו לי, יש לי הזמנה כזו וכזו, מזמין סחורה כזו וכזו וכזו, ואחר כך משלם חלק במזומן, חלק אומר, משלם לכם בעתיד, עוד חודש חודשיים. יום אחד, ככה תשלומים. יום אחד בא לשם והזמין, כמנהגו. תנו לי סחורה כזו, תנו לי סחורה כזו, נתנו לי. התחיל לשלם חלק במזומן, חלק עושה. אמרו לו, לא. היום, זמן. הוא סידר. אתכם עסקים ועניינים, הכל בסדר, מה פתאום, מה גנב, מה נשתנה? אמרו לו, לא חלילה, אתה בסדר גמור, באמת אתה אדם נאמן, אדם ישר, אין בעיות. אז מה? פשוט בעל הבית סוגר את העסק ועולה לארץ ישראל ורוצה עכשיו הכל במזומן. אין עכשיו לשלם בתשלומים עוד חודשיים, עכשיו הכל במזומן, טוב, דבר חדש, בסדר. זה המשל, מה הנמשל? אומר רבנו החפץ חיים, כלל ישראל, לא מובן, עוד נדבר על זה בשורים הבאים, נכשל בחטא חמור. איזה העגל. לא יאומן ישראל. לפני כמה חודשים יצאתם ממצרים, ראיתם את הניסים, הנה עכשיו כל המכות, פלאות, על כל מכה אפשר לדבר חודש עליהם מהניסים וניסי ניסים שהיה בזה. פתאום שכחתם, אלה הולך ישראל אשר יוצא ממצרים, מה קרה? בסדר, ערב בלבלו וכולי כמו. אבל עם כל זה, מה יצא? ריבי. עמד משה בתחנון ובתפילה לפני בורא עולם עד מציאות כזו ומאין מחסר אשר כתבת. כמו שאמרו המפרשים, זה גם כן היה לימוד זכות. מה אומר משה רבנו? אמרנו זה פעם, כמדומני בשם מגד מדובנה. אומר משה רבנו, ובון העולמים, אדון האדונים, מה אתה רוצה מעמך ישראל? הם לא אשמים כלל ועיקר. נכון, עשו, אנחנו לא מכחישים את המציאות. אבל הם לא אשמים. טוב, אז מי אשם? אני. אני? משה רבנו? איפה היה משה רבנו? משה רבנו היה בהר, מקבל תורה מהבורא. אז מה זה מגלגל עליו? אני. מה הפירוש בזה? אלא, הוא הסביר את זה בדרך משל כמפורסם. אומר שהמלך מינה איזה שר. עשה אותו שר, שר נכבד אצלו במלוכה. ולא עשה דוד או בן דוד וראה את זה, אמרו מצוין. למה מצוין? אני כבר עושה כל מיני מעשים ויש לי על מי לשעין. יש לי כבר שם אחות בבית המלך. וכך היה. פה עשה מעילה, פה עשה גניבה, תפסו אותו. סוף גנב את כליה, תפסו אותו, ככה זה. טוב, מה עושים במצב כזה? מרים טלפון. דוד, תשמע, כך וככה סיפור. אני עשיתי כך וכך, ותפסו אותי, דאבוני, ותראה איך לטפל בעניין ולהעלים, איך אומרים היום, להעלים את התיק עם השופט כמפורסם. לא, עם כל השופטים. על כל פנים, ככה נהוג על מה. טוב, בא אצל המלך, מתחיל לומר, תראה, הוא ככה מסכן, זה, כל מיני תירוצים, כל מיני זה, תראה, אדוני המלך, תעביר פעם ראשונה, מחלו לו, לא התכוון, לא ידע, יתעו אותו, תראה, בסדר, טוב, מה הוא חדש? הוא ראה שככה זה מצוין, נפתח השער. או-הו, תפסו אותו פעם שנייה לרמאות שלו. ו... בא, מתקשר לדוד שלו, דוד, על מה אנשים, שלא יהיה קטן במשפחה, שלא יהיה זה, שלא יהיה זה, אתה מחבס טוב, תמשיך לחבס, אתה מבין? תפל בזה. טוב, עכשיו זה כבר יותר קשה, התחיל להתחנן לפני המלך, זה, טוב, יבינו. פעם שלישי, נתפס. בא, עכשיו מתקשר אליו, תעזור לי, כך וכך הסיפור. כבר לא יכולים לעזור מצב כזה, עד מתי? בא אצל המלך ואומר לו, תשמע אדוני המלך. ההוא גנב, נכון, עשה מה שעשה, אבל הוא לא אשם. אני אשם. אתה? אתה שר נאמן אצלי, עובד כמו שצריך, מופסה כמו שצריך. מה אתה אשם? הוא אומר, כיוון שהוא סומך עליי. הוא יודע שאתה מכבד אותי ואוהב אותי, אז מכוח זה הוא עשה מה שעשה. יש לי פתרון, תפטר אותי, תחזיר אותי להיות כאחד האדם, לא שר ולא כלום, ואני מבטיח לך שהוא יפסיק את כל המעשים שלו. למה? כבר אין לו על מי לשען. אומר משה רבנו, אתה יודע מה ריבון העולמים, הם סומכים עליי.
מחני נא מספרה אשר כתבת. ואז כבר לא יהיה מושען של ישראל משה רבנו, שהיה אומר במדרש בנחום הביאו, יעבדו אלף כמשה ולא אחד כישראל. תבין טוב, משה רבנו כך אומר, יעבדו אלף כמשה עם כל המעלה העצומה, אבל שלא ייפגע אחד מבית ישראל, עד כדי כך. רבן של ישראל, אומרת הגמרא במסכת מנחות. אז תפטר אותי והכל יהיה בסדר גמור. כל פנים, לראות מה כתוב פה, להבין טוב מה שאנחנו מדברים, איך יכול להיות מציאויות כאלה של לעשות עגל, לעשות כהונה חטאים. התפקיד שלנו להתרחק מן העוון עד קצה האחרון, ושיהיה האדם בבית השם, תורה אגונה מגנה וצולי מצלה, מן דרחיק מאורייתא, רחיק מקודש הבריך הוא, ויכול לעשות הכל מכל כל. אומר החפץ חיים, הנמשל, אני חוזר לנמשל, אומר החפץ חיים, עשו עגל. מה אמר הקדוש ברוך הוא? טוב, שמעתי. אתה אמרת ככה, לימדת להם זכות, בסדר. אבל ביום פוקדי ופקדתי. מה הפירוש ביום פוקדי ופקדתי? שאני עכשיו את העונש הזה לא אתן בתחת, אני מחלק את זה למלפשר לכל הדורות, לכל הדורות. כל דור ודור קצת, כל דור ודור קצת. עכשיו אנחנו ערב גאולה, ואין לנו זמן לדחות העלאה, לכן עכשיו משלמים את הכל. כמו שאמר לו במשל, סוגרים את העסק, עולה לארץ ישראל, גאולה, אז עכשיו ייתן לך צ'קים לעוד חודש, לעוד חודשיים. זה הסיבה שבדור שלנו יש את ריבוי המצוקות, והרפואה תורה. אגונה מגנה ואצולי מצלה, אנחנו לא יודעים מה עסק התורה, כמה רב גוברה ונפיש חילה, מי שיראה בדברי רבותינו. בספרים של החפץ חיים, בספר נפש החיים, שמביא את כל המאמרים. ורואים שתמיד כשהיה איזה חלילה מצוקה, אז היה חוזרים לתורה, חוזרים לתורה. הבאתי פעם ממדרש, מדרש תהילים. כתוב שם, הזכרנו את זה לפני כמה זמן. היה הקיסר אכזר, רשע, קראו לו אדריאנוס. הוא היה מהרומאים, החריב את המקדש וכו'. והוא עמד על תמיהה שכולם תמיהים, הרבה תמיהים. איך מציאות בית ישראל דור דור אלפים שנה? איך זה? הנה היו אומות חזקות, גיבורים, ונכחדו מן העולם. נבוכדנצר, מלך בכיפה, מלך בכיפה, לא נשאר מן השריד, סנחריב, אותו דבר. מלכות יוון של אלכסנדר מוקדון, בטלה מן העולם, מלכות רומא וכיוצא בזה. מה פשר הדבר שכלל ישראל מתקיים דור דור עם כל הגב? ועם כל הצרות, ועם כל הרדיפות, ועם כל הפוגרומים, ואתה רואה שכלל ישראל חי. איך זה? מה ההסבר בזה? כך הוא עיין, רוצה להבין, זה דבר מפליא, וכולם מתפלאים, איך זה? תראה, אלפי שנה וכלל ישראל חי, בכל מיני צרות, כל מיני גזרות, מה שעבר על בית ישראל, לא יאומן, לא יאומן, מסעי הצלב והפוגרומים שהיו, ואחר כך הגירוש ספרד, והנה, חיים וקיימים, מה ההסבר? אמרו לו, חכמים שלו, תדע לך, יש להם נשק שהוא המגן והוא המציל אותם. מה הנשק? לימוד התורה. הם עוסקים בתורה, אגודי מגנה צולי מצלה, גם הם מבינים את זה. ככה מיד כותב המדרש, הוציא גזרה, כל העוסק בתורה, חלילה יהרגו אותו. ריבין, אם זה הנשק, אז אני צריך לקחת להם את הנשק הזה. כשהכל כל יעקב, אין הידיים ידי עשיו. ושמעתי מרבותיי פירוש, יעקב לוקח את הידיים של עשיו מעשיו, ובידיים האלה מחסל את עשיו. אתה מבין? כמו שאומרת הגמרא, מיני הוא בי, נשדה בנרגה. מיני הוא בי, ממנו עצמו, נקה אותו בגרזן. ככה זה. אז הם יודעים את הדבר הזה. לכן תראו כל הדורות שהיה גזרות, על מה? על התורה. רוסיה רשעה. מה היה לפני 80 שנה כשעלו הקומוניסטים הבולשוויקים הרשעים? דבר ראשון מה עשו? סגרו את הישיבות, סגרו את התלמודי תורות, וככה חשבו, והנה ראינו מה יצא, שבאבונתנו הרבים כמה יהודים בלי תורה, איך התקיימו? איך התקיימו? לא שבת, לא מצוות, נורא נוראות. לדעת את זה, מאן דרחיק מאורייתא, רחיק מקודש הבריך הוא, לכן יש מלחמה של היצר על הדבר הזה, ולהתחזק, בפרט בימים הללו שנקראים ימי השובבים, שזה הנשק שלנו, והעריכו בזה רבותינו הרבה הרבה. להתאמת ולהתעסק בעסק התורה, בלי תירוצים. יש ענבה מדומה, ענבה מזויפת, בכל מידה ומידה, בכל מידה ומידה, יש את המידה הקשרה שבה, ואת המידה הפסולה שבה. יש גם כן ענבה מדומה, ענבה פסולה. מה זה? מה זה ענב? כמו מגדיר ענב, שיודע במה להתעסק. אבל גם בזה יכול להיות מידה פסולה. מה? אומר, כמו שהביאו בשם הגון מרשם, אומר, תראה, אני אומר לך את האמת,
אני מרגיש, אני אפס, אפס גמור. אפס. חבר שלי, אפס אפסים. חזק ברוך. זה לא זו הדרך ולא זו העיר. מה שאתה חושב לעצמך, מה שאתה חושב? לא להגיד, אני כלום, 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 כלום. כל שכן החבר שלי. זה טוב, אתה צודק, צריך ללמוד, אבל מה אתה עושה ממני? מה אני מבין? מה אני יודע? מה אני אומר? תעזור אותי. זה לא נכון לכולם. אם מישהו אחר אתה מבין. אתה לא מבין, ואתה כלום, ואתה אפס, בזמן שלנו, כמו שאמרנו, ראינו, לא שירים והתקרבו, וזה הדבר המקרב המביא את האדם עד שיא השיאים. כל הברייתא הנפלאה של פנחס בן יאיר, שמביאה את האדם עד להיות דרגה ישר, ישר פירושו של דבר, בעל השגה, רוח הקודש, גילוי אליהו, תחיית המתים, כמו התנאים והמוראים שיכלו לפעול דבר כזה, היה מת והיו מחיים אותו. קום, כמו שהבינו כמה דוגמאות, בגמרא במסכת כתובות על אותה אישה שנפטרה, הייתה לבעלה ונפטרה ומתה, ואמר ריבונו של עולם, הענייה הזו עד עכשיו חיכה, הייתי בישיבה כל השנים ועכשיו באתי ונבעלה ונפטרה, זה השכרה, זו תורה וזו שכרה, הנה קמה וחיה. יש עוד הרבה בש"ס, הרבה יש לך דורות. איך זה? כיוון די זהירות וזרזות וקיוב ופרישות וטהרה וכו' וכו', עד שמחשבתו להיות צדיק חסיד יחד. השגה. בדורות האחרונים גם כן היו דברים כאלה, שעד מציאות כזו שכבר היה נראה שכאילו אבוד הסיפור, אבוד העסק, ועם כל זה, זה הכל בא מכוח תורה ולכולם מי שיחוד וחלק בדבר הזה. ואם לא, אז אתה רואה מה שקורה, או יכול להיות מציאות הפוכה, השם ישמור ויציל, חלילה שאף אחד לא יגיע לדרגה הזו, שאל כבר ניתק ממנו כוח התשובה וכבר הכבדתי את ליבו, אז אנחנו צריכים בדבר הזה, בפרט כמו שאמרנו בימים האלה, שיש עזר אלוקי לכולם להתקדש ולהתעלות. וכך היה נוהגים בבית ישראל בדורות שלפנים, בימים האלה היה יותר עניינים של התעוררות, של תשובה, והתשובה הגדולה ללמוד, להוסיף ללמוד. דיברנו על זה המון פעמים וזה האמת. ולא לפתור את עצמו בטענות שווא, מה רוצים ממני בגלגול הבא וכו', כמו שאדם יודע לדחות. לא נכון. עכשיו אדם באמת יושב ועוסק בתורה, וזה יציל אותו וזה יגן עליו. וזו הברכה. והנה פה בפרשה הזו, פרשת בו, כמו שאומר בעל הטורים, בו עולה בגימטריה, כמה זה? שלוש. רמז לו שלוש מכות שיביא עוד עליו. החשבון פתוח, עדיין מגיע לך מה שעשה באכזריות שפוכה, בתחבולות ברשע. איך לעשות, איך להכות את ישראל, איך להשפיל אותם, איך לשבור את רוחם. מה אתה חושב, העולם הפקר? אין דבר כזה. הכל יבוא בחשבון, לטוב ולא להפך. הכל בא לחשבון, מיצוי הנפש עד הסוף, עד הסוף. לא שוכחים גם כן, אם היה איזו פעולה טובה, הקדוש ברוך הוא לא מסתיר את זה. בפרשה הבאה, והיא בשלח, אומרים שמה זכה פרעה שנאמר אצלו לא תתעב אדומי, כך כתוב, גר שמתגייר, מצרי, שלוש דורות לא יכול לבוא בקהל השם ולא תאב אדומי. למה? למה זכה? למה זכה? והיא בשלח פרשה הבאה, פירוש הדבר, שהוא דאג לישראל, יש במדרש שתי לשונות. בתנחום הכתוב שנתן להם רשות לצאת, ובמדרש כתוב שליווה אותם, כמדומה כתוב ארבע, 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 ארבע אמות. טוב, על זה מגיע שכר, על הרשע הזה שכך עשה וכך רצח וכך צייר את ישראל. מגיע לו גיהנום הדלוקה גם בעולם הזה. קיבל את המכות, אבל בשמיים לא מעלימים. עשה את העניין הזה שליווה את ישראל, אז מגיע לו גם שכר על הדבר הזה. פלא פלאות, איך בשמיים לא אומרים, תראה, הוא כזה מנוול, כזה פושע, כזה הצרות עשה. הכל בחשבון, עשה מעשה טוב, ליווה את ישראל, או אפילו אמר, אני אשלח על הדיבור הזה, אפילו הדיבור הזה, אני אשלח אתכם. אז כבר כך אומר התנחום, כבר זכה לזה, לא תדומי.
פלא פלאות, לדורי דורות, לדורי דורות. ומפה אנחנו למדים חשבון של שמיים. אומרים רבותינו, אנחנו משיבים דברים גדולים, אבל דברים תני טוב, אז אמרתי, אז דיברתי, אז עשיתי, אז מה? לא נכון. הכל עולה בחשבון, ולא להיות וטרנים במצוות. כן, אז באתי לשיעור, אז מה, לא בן כה, אני לא זוכר, ושכחתי, ואחרתי, אתה לא יכול לדעת. לפעמים אדם יכול לשמוע הלכה אחת, שתועיל לו לכל החיים. יכול לשמוע מוסר אחד, ונתקע בליבו, ויעיר לו לכל החיים. המשילו את זה כמו שאדם הולך בחשיכה. חשיכה, גושם, חושך, והוא מסכן לבדו בדרך, פה גשמים ופה ברקים ורעמים וכו'. איך יחיה? איך יצא? לפעמים, אחד, ברק אחד, היה אור אחד, וכבר... נכון. שידע לאיפה ללכת, שידע לאיפה לא ללכת. אומר אותו דבר גם בדברי תורה, גם בדברי מוסר. לפעמים אדם, איזה משפט אחד, נחקק בליבו, וזה כבר מאיר לו את כל הדרך. לדעת ממה לפרוש, ממה להתרחק, ולהיכן להתקרב. אז לכן אנחנו אסור לנו לזלזל בשום דבר. בשום מצווה. כל מצווה יקרה מפז ומפנינים. אנחנו לא יודעים לעמוד ולשער ולשקול מה שכר מצווה. רק בורא עולם יודע. הרמב״ם אומר, רק הקדוש ברוך הוא יודע, מה שכר מצווה וכן להפך. אז טוב, אז עשיתי כך, אז לא עשיתי כך, אז מה יש לי, אבון כאן זה כולי, זה דרבנן. אז מה אם זה דרבנן? הרבה פעמים אדם יכול לשמוע דבר כזה. זה דרבנן. אז מה, אנחנו קראים? אנחנו צדוקים הרשעים האלה, שמחישי תורה שבעל פה? הכל עולה בחשבון, ועד רבה, לפעמים בדברים של דרבנן צריכים יותר חיזוק, שזה לא יזלזלו בזה ולא יפקעו בזה. והביאו בשם רבי יונתן זצ"ל. למה מי שעובר על דברי חכמים חלילה חייב מה שחייב? איך זה יכול להיות? עובר על דברי חכמים חייב מיתה? מה זה? זה רק דרבנן, איך זה יכול להיות? אמר, תראה, המלך יושב בתוך ביתו. יושב בתוך ביתו. בארמון. ויש לו שרים נכבדים שהם שומעים בקולו, זה שר הכספים וזה שר ככה, וכל אחד ואחד לפי תפקידו. ויש עומדים מסביב בחוץ, מחוץ לארמון שלו, עומדים שם, שומרים, שהם משגיחים, שלא ייכנסו וכו' וכו'. טוב, ואם אחד רוצה בכל זאת, בכוח, להיכנס לארמון, אומרים לחביבי, עכשיו המלך לא מקבל אף אחד, ואל תיכנס. אומרים לה, שומרים, עומדים בשער, השוערים, לא, אני רוצה להיכנס. רואים שהוא מתאמץ ובכוח, הם יכולים להקוט אותו, עד כדי מיטה. זה לא הזמן, אל תיכנס למלך. יש כללים, ואפילו, אפילו, אפילו עד הרגע. אם יעשה כך, יעניש אותו. הוא ביצע את התפקיד שלו על הצד היותר. הוא רוצה לפלוש לארמון, מי יודע מה רוצה, הוא רוצה להזיק למלך, אולי מי אנחנו יודעים תוכניות שלו. אם הוא עמד בתוקף ולא נתן לו, נתן אותו ואפילו חלילה מת בסוף. עד רבה, יתנו לו מדליה. התפקיד שלך בנאמנות וסיכנת את חייך, מגיע לך. זה השומר. אבל אם אחד מהשרים יכה אותו, זה כבר לא טוב. זה לא התפקיד שלך. אתה לא ממונה על זה. הוא ממונה. אם עשה את המותר עליו, ועשה כהוגן, שרק, מגיע לו שכר. הדרבנן, זה... הם, כל הסייגים שרבותינו עשו חכמי ישראל, זה הסייגים שלא יפגעו במלך, שלא יפגעו במצוות של המלך. לכן יש להם את הרשות גם כן, עד כדי כך, כמו שאמרנו, עובר דבר חכמים חיה וכו'. למה? כי פרס הדבר, מה יהיה הסוף. אם לא יהיה שומרים, מי יודע מה יהיה. שומר הוא זה שעומד ומגן על הציוויים של המלך, לכן צריך לזהר, ולא להגיד, זה דרבנן בעלמא, דרבנן. אז מה זה דרבנן? אז מה? צריך להשגיח ולהיזהר, וחביבים דברי סופרים יותר מדברי תורה. אדרבה ואדרבה, בזה אנחנו רואים ומפגינים גודל האהבה והרצון להיות עבד הבורא יתברך, שאפילו מה שרבותינו תקנו, מקיימים אותם באהבה ובשמחה. לדעת הדברים האלה, הרבה פעמים היצר מבלבל את האדם, אין לו נורא, זה דרבנן, שקט דרבנן לכולה, יש אחרונים שמקילים, שאל אותו מי זה מהאחרונים המקילים? אני מהמקילים, אתה מבין? מהאחרונים, נהיה גם הוא מהאחרונים, אחרוני האחרונים. לדעת הדברים האלה, היצר מתעולל בנו, הדרך היחידה להתחזק, כמו שראינו, שלא יהיה מיצוץ של אכבדתי את ליבו, במעשים חלילה הרעים שאדם עושה, להשתדל ולהתאמץ ולהתגבר, בפרט בתקופה שלנו בימים האלה.
של, כמו שאמרנו, גם ימי השבבים וגם כל האיומים שמאיימים עלינו כל הזמן. ודאי הקדוש ברוך הוא יפר עצתם וקלקל מחשבותם, אין לנו ספק בזה, אין לנו ספק בזה, ראינו בכל הדורות כולם, מפרעו ועד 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 בכלל. כל אחד שקם על ישראל בסוף יש לו את העץ המוכן שלו. עץ לאו דווקא, יש אחד בעץ, יש אחד טובה, לא נפקא מינה. אני לא אומרים עצות בשמיים, איך שיעשו זה טוב. אבל צריכים זכויות, והזכויות הם עסק התורה. יש מכתב נורא, פעם אולי אני אקריא אותו, מרבנו החזון איש זצ"ל. מי שזוכר, בתש"ח, תש"ט בירושלים, מה שהיה מלחמה, והיה הרבה, קראו לזה זמן הפגזים למי שיודע, הזקנים ככה מדברים, זמן הפגזים. שהיו הליגיון הערבי, היה כל הזמן יורה על ירושלים, על בית ישראל, על כל השכונות, בוחרים וכו', מקלטים לא היה, מה היה. שאלו את הזקנים, יספרו לכם איזה צרות היה. הבת של רב אלישיב גם כן נהרגה בהפגזות הללו, כידוע, ועוד כהנה וכהנה, שם מקום דמם. יש מכתב שאחד שולח לרבנו חזון איש, ירושלים הייתה במצור, והיה סבל נוראי, סבל נוראי. אני שואל אותו, מה נעשה עכשיו, בתקופה הזו, שאנחנו פה כולם בפחד, ביריות ובהפגזות, מה נעשה? מה יגן עלינו? מה יציל אותנו? מה כותב לו? עסק התורה להתאמן, תודה רבה, תודה. טוב, מה עכשיו אדם שומע שריקה של פגז, נשמתו פורחת ממנו, גם הנשמה היא תרעת פורחת. אתה רוצה שאני אשב לעשות בתורה? אין. מה עשו אבותינו? מה עשו רבותינו? בכל הדורות כולם. כשהיה הגזרה הזו, עשו את זה, ועוד מוסיף לו גם כן, שיהיה רגיל בשיר של פגעים, שיר של פגעים זה מזמור צדיק א', שבסתר, זה כמו שאומרת הגמרא, זה כך כותב לחזון איש מעריך שמה, אין לנו הצלה אחרת, רבותיי, לזכור את הדברים הללו, בכל תקופה של, של, של בעיות, של מצוקות, רוץ לחדרי תורה, רוץ לחדרי תורה, קרא לשון רבותינו, אם אתה רואה שחלילה יש כל מיני גזרות, רוץ לחדרי תורה, בזה אתה ניצול, בזה אתה ניצול. שהוא הולך למאורת הנחש, שהוא צריך... מה הוא עשה? 14 שנה ישב בבית המדרש. מה? חסר יעקב אבינו בחיר שבעבוד תורה? אין כמו יעקב אבינו, אבל הוא מסוכן. מה יגן? מה יציל? מה יעזור? מה? רק לימוד התורה. להתאמץ בדברים האלה כהנה וכהנה. כולל בימי שבת, אבל בשבת אומר, קשה לי, בא שבת, בא מנוחה. קשה לי, נכון, אבל עם כל זה, בשבתות הללו החשובות, שקוראים את הפרשיות של הגאולה, איך הקדוש ברוך הוא גאל אותנו, והפרשה מעוררת את הזמן, כמו שאמרו רבותינו, כשקוראים פרשה כזו, מתעורר בשמיים הזמן, הפעולות של אותה פרשה, אז להתאמץ עכשיו, כמו שאמרנו, אני לא אומר, אדם צריך לנוח, ינוח, בסדר, אבל לא שיעשה את כל השבת בטלה. סיפרתי פה, בזה אני מסיים, היה רב גדול כמדומני, בעל אוהב ישראל מאבטה, סיפרנו עליו, שהיה מגדולי האדמו"רים בדורו, תלמיד הנועם מלמלך, כך מספרים עליו, שהיה בשבת לא ישן אפילו רגע אחד. בלילה כולו קודש, כולו תורה, ביום כולו תורה. סיפרו שבא אליו אחד ואומר, כבוד הרב, בחנתי וראיתי, בלשתי אחרי כבודו, ואני רואה שלא ישן, לא ביום ולא בלילה. מה זה ועל מה זה? מה זה? אפילו הפיית אומר, והשינה משובחת. מה זה? אני לא רואה שם מכם. אמר לו... אתה התפללת תפילת שבת? אמר לו, מה הרב מעליב אותי? מה פירוש בטח? מה אני גוי של שבת? בטח התפללתי תפילה של שבת. איזה שאלה זו? אומר לו, אם התפללת, אתה בטוח שהתפללת? אומר לו, ודאי, אני גם זוכר מה חשבתי באמצע התפילה. זה ראייה ניצחת. ראיה ברורה שאני התפללתי. אמר לו הרב, אם התפללת, לא התבוננת. התפילה זה לא רק מילים, צריך להתבונן. מה כתוב שם? ושמרו בני ישראל את השבת. מישהו שומר, אסור לו לישון בזמן השמירה. אתה מבין? אני שומר, אז איך אני אשם בזמן השמירה? אבל אתה מה אומר? ושמרו בני ישראל, אתם תשמרו ותוציאו את ידי חובה. אני הולך לישון, חזק וברוך. ושמרו, טוב, זה דרגה, אנחנו לא אוכלים בכוחות האלה, אבל לדעת שינוח, ינוח, בסדר, אבל יש עוד הרבה זמן פנוי, הן בליל שבת, הן ביום שבת, יש שיעורים בשבת, שינצל את זה לתורה, רוץ לחדרי תורה ואתה ניצול, זה מה שאתם צריכים בזמן שלנו, עם כל האלה שמאיימים וכל מה שהדיבורים, כולם יודעים את זה, אז בזה אתה אגונה מגנה ועצו למצלה, וזה מפקיע. והכבדתי, אדרבה, זה מביא את האדם שליבו ידבוק בבורא, יהי רצון שיזכה כולנו לגאולה שלמה, לבשורות טובות.
אנחנו וכל ישראל אחינו, וכן יהי רצון ונאמר אמן.